אברהם ובית ושני הקדים. ויהי חד גדול לבית, ולאברהם קד קטון. ותומר בית אל אברהם, לי קד גדול, לך קד קטון. לי קד גדול, לך קד קטון. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם. ויקרא בקול גדול לאמור, הנה נחש גדול מאוד. ותישא בית את עיניה, ולא ראתה נחש, כי שקר הדבר אשר דיבר אברהם. ותומר בית, איה הנחש. ויקח אברהם את הקד הגדול, וישם את הקד הקטון לפני בית. ויומר אליה, לי הקד הגדול, לך הקד הקטון. וירע הדבר בעיני בית, ובעיני אברהם היה טוב מאוד. הקץ.